הפרויקט מחשב נייד לכל מורה נולד מתוך הנחה שכדי לקדם את המחשוב במערכת החינוך, הדבר הטוב ביותר זה לטפל במורים ולקדם אותם בתחום הזה, משום שהם בעצם הכוח המניע שעושה את התהליך. עמותת אתנה, בשיתוף עם משרד החינוך והסתדרות המורים, החליטו להיכנס לתהליך ולהעניק מחשב נייד לכל מורה, ולהוסיף לזה תוכנית הדרכה מקיפה ויסודית, מתוך הנחה שהתהליך הזה יביא לידי שיפור השימוש במחשבים במערכת החינוך. אני התבקשתי לערוך סקר שנה אחרי שחולקו המחשבים למורים, ובתוך כדי התהליך של השתלמות, לבחון מה הייתה ההשפעה של הפעולה הזאת. הסקר כוון כמובן למורים שקיבלו את המחשבים הניידים בגל הראשון. הם היו 300 מורים מתוך 13 בתי ספר, ואנחנו עברנו שאלונים גם למורים וגם למנהלי בתי הספר. הממצאים של הסקר היו מאוד מעודדים. מצאנו קודם כל שהמורים השתמשו במחשב בשיעורים בהיקף של פי 3 ממה שהיה קודם לכן. המורים סבורים שהמחשב סייע להם מאוד בתהליכי ההוראה. הוא אפשר להם להשתמש באסטרטגיות הוראה חדשות ומעניינות יותר. התלמידים, במקום ללמוד חומר ולשנן אותו, הם עסקו בפתרון של בעיות שצרכו שימוש במידע, לכן הם גם חיפשו מידע, הם איבדו את המידע, והם עשו הרבה תהליכים שהיו קשורים בעבודה עצמית שלהם אל מול מידע, מה שהוסיף הרבה עניין ללימודים. התלמידים גילו באופן ברור בסקר שהלימודים מעניינים אותם יותר. אולי כתוצאה מכך גם מסתבר בסקר שבעיות המשמעת בכיתה פחתו מאוד. המורים גם השתמשו במחשב כדי לסייע לעצמם. הם השתמשו במחשב כדי להתקשר עם תלמידים, כדי להתקשר עם עמיתים, על מנת ללמוד יותר, על מנת להכין את השיעורים טוב יותר, על מנת להכין חומרים לשיעורים שעזרו להם להעביר שיעורים מעניינים יותר. כל זה בוודאי שיפר את האווירה בכיתה ושיפר את תהליכי הלמידה, וכנראה שבהמשך הדרך גם נגלה הישגים יותר טובים, אבל זה כרגע עוד לא בדקנו. מנהלי בתי הספר שהיו מעורבים מאוד בתהליך, הביעו גם הם את דעתם, והם סברו באופן ברור מאוד שהמורים שקיבלו מחשבים השתפרו מאוד, הם גיוונו את תהליכי ההוראה שלהם, ההוראה שלהם נעשתה יותר מעניינת. הם נוסף לזה העצימו את ההתפתחות המקצועית של עצמם, הם הרגישו ביטחון רב יותר, הם הכינו יותר טוב את חומרי השיעור, הם הרחיבו את דעתם בכל מיני נושאים. ונוסף לכל זה, הקשר בין מנהל בית הספר לבין המורים ובין מעלי תפקידים נעשה באמצעות המחשב הדוק והרבה בעזרת הטכנולוגיה הזאת, מה עוד שגם המורים וגם התלמידים השתמשו הרבה יותר באתר של בית הספר. התוצאות של הסקר הן כמובן תוצאות טובות מאוד, שמעידות על פוטנציאל אדיר שיש בסקר הזה, שיכול בוודאי לעשות שינוי ולקדם את מערכת החינוך. צריך להביא בחשבון שהסקר הזה נעשה פחות משנה מעת שחילקו למורים מחשבים והעבירו אותם את תהליכי ההשתלמות. כך שאם אנחנו נמתין לתקופת זמן של הטמעה, של התנסות, של העמקה של כל התהליך הזה, אין ספק שהוא יביא לתוצאות מדהימות. אני חושב שכבר עכשיו התוצאות הן מדהימות. אני נמצא בתחום של החינוך כבר עשרות שנים, ובתחום של המחשבים הרבה מאוד זמן, וערכתי בהם לא מעט סקרים, ועקבתי אחרי הרבה תהליכים, וגם הייתי חלק מתוך בניית מדיניות התקשוב והטמעתה. ואני מוכרח להגיד שראיתי לא הרבה פרויקטים ולא הרבה פעולות חינוכיות שההשפעה שלהם הייתה כל כך חזקה כמו הפרויקט הזה. גם אם נביא בחשבון שהתוצאות הגבוהות על אלה אולי נבעו מעצם החידוש, ומשום שהייתה כאן איזו תנופה ראשונית שאחר כך אולי קצת דועכת עם ההתרגלות, גם אם נפחית כמה אחוזים מהתוצאות של הסקר, עדיין אנחנו חושבים שהתוצאות הן טובות מאוד מאוד, ולכן ברור שלסקר הזה יש פוטנציאל אדיר לשינוי. בעצם המחשבה להתחיל את התהליך במורים הייתה כנראה מחשבה נכונה מאוד. ואני מאחל לפעולה הזאת להמשיך ולהצליח, להעמיק ולהאדיר ולשפר את מערכת החינוך. תודה רבה.